פרופסור אברהם ארליך, שלום וברכה, ערב טוב. שלום. אנחנו נמצאים במשרדך, אתה מארח אותנו במשרדך בתל אביב, בן יהודה, דיזינגוף, לב ליבה של העיר תל אביב. איזה יופי לראות את העיר העברי שמח. העברית, העברית הראשונה בישראל ולב ליבה, ליבה של העיר. וכן לכל המדינה ולירושלים שיבנה בקרוב. אני מבין שאתה פרופסור בעל השכלה אקדמית גבוהה, וחוץ מהשכלה אקדמית הגבוהה, פרופסורה, שעשית, אתה יכול לספר על עצמך במספר מילים? אז אני אתקן. הייתי ילד שבב, אבל אהבתי לקרוא. ואבי מורי, זיכרונו לברכה, לימד אותי והשגיח עליי. וטיפח בי את הדמיון ואת החופש לחלום ולחשוב איך שחשבתי לנכון בהשכחת מורים ורבנים. אז אתה כמו כולם, בית ספר יסודי, תיכון, חטיבת ביניים, שירות צבאי בצה"ל, תואר ראשון, תואר שני, דוקטורט, פרופסורה, כמו כולם, לא היה כן, איזה משהו. כן, אני אוסיף שגם הייתי בתנועת הנוער הציוני, גם בני עקיבא, גם ביתר. או בארץ, בישראל? באוסטרליה, וגם בגיל 15 עליתי ולמדתי בישיבת בני עקיבא בנתניה, ואז המשכתי להזר, למסגרת ההסדר, בגוש הציון ובקירת ארבע, ואז הסמכה לרבנות בחבד. אז יש לי מסגרת תורנית, ונוסף למסגרת חילונית השכלתית בחוכמות המערב. אנחנו נעסוק אולי קצת בזכויות הפרט. הפרט, האדם, האזרח, בישראל. התחלה טובה מאוד. יש לו מכלול זכויות. חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, חוק הקניין, הגנה פרטית, צנעת הפרט, הריכוש, הכל. מבוטא בחוקי היסוד הישראלים שאומרים שעתידים להיות חוקה. אבל אומרים שהחוקה האמריקאית, האב טיפוס של חוקה, האבולוציה הפוליטית המתקדמת ביותר של המחשבה הפוליטית שאומץ על ידי כל המערב וגם השפיע חזרה על אירופה על זכויות האזרח, בגלל שהתחילו לכתוב את מגילת הזכויות של האזרח, של הפרט. אבל המלאכה לא הסתיימה. לא הצליחו לכתוב מגילת עצמאות שלמה לארצות הברית. ומה שאני חושב שנדרש עכשיו זה לסיים את המלאכה. לכתוב מגילת זכויות לפרט תוך מסגרת חוקתית למען הפרט ושלבים של היישום של המהלך והשינוי הרפורמה המנהלי, משפטי של המדינה והרבה מדינות בעולם. בעצם צמיחה חדשה של מנהל משפטי חדשה למאה ה-21. פרופסור ארליך, אני אומר בשני נקודות. ראשית, מה אתה רוצה לחדש? יש את מגילת העצמאות. שנית, חוק כבוד יסוד האדם וחירותו, או רוב חוקי היסוד, פרט חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, נחקק ב-1992, אם אני לא טועה, הובא לכנסת, להצבעה, נחקק, בתי המשפט העליון, בג"ץ, זה הקו המנחה את כולם. מה אתה רוצה לחדש? יש מגילת עצמאות. טוב, יש חוקי יסוד. זה מצוין שיש מגילת עצמאות. ובאמת במגילת העצמאות רואים של ההוגי דעות שמאחריה הם
הם שאפו לאידיאל, לאוטופיה. וזה מתבטא במגילת העצמאות, והשאירו צו, מצווה יחידה על מועצת הזמני של מדינת ישראל, לקבוע חוקה בזמן קצוב של כמה חודשים, שבסופו של דבר לא נחקק. בגלל, בעיקר הייתה התנגדות מחרדים, שפחדו שזה ישנה את הסטטוס קוו, וזה ישפיע לרע על הצוויון הדתי והיהודי והמורשתי של העדים, של המדינה כאשר האוכלוסייה תגדל. אז עכשיו, לדעתי, גם החרדים מבינים את החשיבות של השכחה על מערכות המשפטיות. בגלל שאנחנו נכנסים לעידן של מערכות אוטומטיות, של נוסחאות, של אלגוריתמות, של עיוורות מוחלטת. כן, יש עיוורות של בני אדם, של שולטים, של עובדי מדינה. אבל העיוורות הפוטנציאלית של מכונות, הרבה יותר מסוכנת ויכול לשעבד אותנו בלי ערער ובלי אפשרות לתמרן. אז אנחנו צריכים להמציא שיטה חדשה של השכחה על המכונות, על המערכות, על הבירוקרטיה, כדי להכניע אותה. אבל השאלה לאן, לאיפה לכוון ולכוון. אז צריכים לכתוב פרוטוקול למכונות שישעבדו, שיהיו משועבדים לרצון הפרט ולסביות רצון הפרט. ואני חושב שזה האתגר הגדול של המנהל המשפטי העתידי, לרחך את המערכת כדי שיהיה קשב לפרט ולרצון הפרט. וזה לא מה בכך, זה עבודה מאתגרת. פרופסור ארליך, אני רוצה לומר מספר מילים, מספר שאלות. ישבנו בקשב. ראשית, דיברת על הסטטוס קוו. שאלה ראשונה, אנחנו רואים שעדיין הסטטוס קוו לפעמים מקבל סדקים. למשל, אנחנו פה מעבר לכביש, סטטוס קוו של שמירת שבת, נפרץ, יש פסק דין שקובע שמותר לפתוח חנויות, מותר לפתוח בתי שעשועים בשבת, אנחנו רואים את זה פה, תחבורה ציבורית בשבת, אבל זה לא הנקודה הזאת. המציאות הדתית וחילונית בארץ השתנה לחלוטין. זה לא אותו דבר, לא אותם הנסיבות, והוויכוחים והניגודים והניגודי האינטרסים לא אותם, ולא אותם התופעות. פרופסור ארליך, אני בשני מילים אולי, שני שאלות, אני מבין. אתה אומר שהיה תקופה אחרת, באנו לעידן חדש, בסדר. הכל אוטומיזציה גם, הכל בשבת. ראשית, אנחנו יכולים לחיות לפי רוח הלכה, לפי הפילוסופיה היהודית העתיקה, שהיה בלתי ניתן להאמין שהיה אפשר לממש אותה, שאפשר לענות מששת ימי המעשה באוטומיזציה, ואפשר לענות מכל התמורה מהעבודה על ידי מלאכי השרת, על ידי עבודה אוטומטית שנהנה ממנה. ואפשר להפוך, אפילו מבחינת פילוסופיה יהודית, אפשר להפוך את ששת ימי המעשה לשבת. זאת אומרת, הכל דיגיטלי, הכל יכול להיות כמו שבת, הכל אוטומטי. אוקיי. ואז נצטרך לסמן את השבת ולחגוג או לזכור את השבת ולכבדו ולקדשו בדרך אחרת, אולי באמת לפי ההלכה, בגלל שהיא הלכה מבטא פולחן גבוהה. פרופסור ארליך, כשהיינו סטודנטים,
והיינו לפעמים שואלים שאלות על חוק, תקנה, הפרופסור, המרצים. אז אנשי האקדמיה אומרים, אם אתם חושבים שיש חוסר בהירות בחוק, או להוסיף דברים, או לקונה, תרוצו לכנסת, תהיו חברי כנסת, תגישו הצעות חוק. אני שמעתי אותם המרצים, וגם... אתה חושב שאתה רוצה לשנות דברים, או לקדם דברים, או לייעל דברים, אז מה אתה עושה פה? אז אתה שמעת את המרצים שלך למשפטים. ואני שמעתי את המרצים שלי למדעי המדינה. וזה אחרת. הם אמרו שאם יש בעיה עם החוק, יש גם אפשרות לא לציית. ולהיאבק. זה פלילי. נכון שזה אתה פלילי. אתה מדבר על משהו זה, פלילי. נכון לא שזה יכול החוק, להיות פלילי. אבל... שיכולה להביא את האדם שלא מציית נכון. מאחורי סורג ובריח. אז אני... מה זה לא לציית? מאמין. דינה דמלכותה דינה, זה כתוב צודק. גם במשפט העברי. אתה צודק. אני חייב להגיד לך שבגלל השיטה הזאת, אני נהפכתי, או אני מרגיש כמו עבריין וכמו פושע, בגלל שמדינת ישראל טבע אותי. יש... מדינת ישראל נגד אברהם ארליך, ויש הרבה כאלה. אבל לא נגד אברהם ארליך. מדינת ישראל נגד אברהם, מי שעובר על החוק. השיטה המשפטית מי שעובר על החוק. גורמת לאנשים להתנזר מהזדהות עם המדינה, ולהיסלד ממנה, ולצבור תינה. חוק זה חוק. אז החוק... תקנה זה תקנה. אז החוק אמורה להטיב עם האזרח. לא בהכרח. לגרום... לפעמים היא להגן על האזרח, לפעמים היא לעשות תקנת הציבור, זה לא בהכרח להגן על האזרח. לפעמים לכל אזרח יש זכויות מול חובות, ולזכויות יש זכויות, ולחובות יש חובות, ואנחנו מצוייתים לציית גם לחובות וגם לזכויות. הזכויות והחובות האלה נבנו על ידי סדר עדיפויות חברתיות, על ידי מהפכות, על ידי קונסנסוס, אז על ידי, והמציאות משתנה. אז בבקשה, תרוץ לכנסת, תתמודד, תתחבר עם מפלגה, תתקן תקנות, תהיה שר, תהיה חבר. תקן תקנות, תביא שינויים, תביא מהפכה חברתית בתוך מערכת הכנסת. שם, אתה כאזרח, כפרט, לא יכול נגד החוק, או להגיד לאנשים לפעול נגד החוק. בלתי אפשרי. אני סבור. כל אחד יעשה, כל אחד ייקח את הדין לעצמו, מה יהיה? אני סבור שהארכיטקטורה העכשווית כשלה ומחטיא. ומבזה, ובמקרה גם בלתי חוקי, פועל ללא תמיכה של חוקה, שבניגוד מוחלט למגילת העצמאות. אז לא רק שתחושתי הכנה שהמערכות המדינה פוגעות באזרחים, אני גם חושב שהתפיסה המשפטית נתפסה ונהיה דוגמטית ולא הגיונית ומיושנת ולא משרת את המציאות של רווחת הפרט. אני רוצה לסיים את השידור, סליחה. אני חלוק על דבריך, זה אני רוצה לסיים. מערכת המשפט תפקידה להגן על האזרח החלש, על הנעשק, על הנגזל, על החוסר שוויון, בפרט בגץ, והמשפט, תפקידם של השופטים, כבר במשפט העברי, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ושפטו איתה המשפט צדק, דווקא גם פרשת השבוע, פרשת דברים, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק, פרשת השבוע. מדהים. מצד אחד,
על השופט נאמר לא תגורו מפני איש, על השופט לא לחשוש מהניצים, ולהביע את עמדתו. מאידך גיסא, אנחנו כעם מצווים לכבד את מערכת המשפט, את החוקים, את התקנות, את השופטים, שוטרים, שכוחות הביטחון, וככל שאזרח נעשק, נגזל, הופלה לרעה, קופח, יכול לעתור לבית המשפט, לעמוד על הזכויות, ואין, כל אחד יעשה מה שרוצה. קודם כל, דיברת מאוד יפה, ואני מזדהה איתך לחלוטין. ואם זה היה מצב, זה היה טוב מאוד. השיטה לא השתנתה במאות שנים, או במדינת ישראל ב-70 שנה, זה מתפתח אותם הכללים. מה שאני טוען, שאפשר לשים את הרעיונות, את הרוח של הדברים שאתה אומר, וכל דמוקרט ומשפטן ושופט טוב בישראל, ויש הרבה שופטים מצוינים, בעצם אנשים מצוינים, אבל המסגרת מכשילה אותם, ובעצם הולך לחתור מפנים כל המערכת, לרכב אותה, בגלל שיש אנשים מצוינים שפועלים במסגרת שלה, וצריכים לתקן את המסגרת. מה שכן בעניין השופטים, שהשופטים בזמן שהמערכת עצמה שאלה, השופטים אחראים לשאת ולגשר על הבעיות למען הפרט. אני טוען ששופטי ישראל חייבים ליישם את החוקה, או לפחות את מסגרת חוקה למען הפרט, ולהוביל את המערכה. ואני טוען ששופטים שלא מיישמים מגילות הזכויות לפרט לפני מערכות הממשל והשלטון, בסופו של דבר יפרשו כרשלנים. אברהם, אני רוצה מילה לסיום. פרופסור אריך, סליחה. חזל כבר עוד בימי קדם אמרו, אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. יש לנו שופטים מעולים, שופטים מצוינים, הם תמיד מקבלים הכשרות והשתלמויות, ויש גם מערכת ביקורת מצד נשיא בית המשפט על השופטים, אני מתאר לעצמי, ותמיד יש שדרוג, ואנחנו כעם מצווים לשמוע אל השופטים, לקבל את הפסק דין גם כשהוא לטובתנו, גם כשלפעמים הוא לא לטובתנו, כי אלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלאו, אלמלא מוראה המשפט, כן, איש את רעהו חיים בלאו, כן, כן, אתה צודק, ולכן גם יש את ערכת הערעור. אז אנחנו צריכים לדאוג שהשפיטה יהיה כמים על ארץ פוליטי, שיהיה נגיש, שיהיה חכם. נסיים, אברהם, את השידור. אני רוצה לאחל לך ברכה והצלחה. תודה. בריאות וכוח. שנדע לשמור על החוקים, על התקנות. או לפי איך שלימדו אותי, לשאת במחיר, אבל לא לקבל משפט משחית. לא הבנתי כל כך, ואני מסתייג עם זה בניגוד למערכת המשפט, כי אנחנו מצווים על שמירה על החוקים, תקנות, פסיקה. תודה רבה. יהודה הנשיא, המחבר של המשנה, כתב, את לעשות להשם, הפרו תורתך. הפרו תורתך, אבל לא הפרו שופטיך. הפרו תורתך, זה התורה שלנו, התורה שקיבלנו מהר סיני, אבל לא את החוקים, התקנות והפסיקה עליהם. אנחנו חייבים לשמור, חייבים ליישם אותם, חייבים להדריך את בנינו, בנותינו, משפחתנו, כולם ליישם את החוק, לשמור ולציית, וכמובן,
כוחות הביטחון, אנשי המשטרה, פרקליטות, יש לנו לכבד אותם, כי הם אלו ההגנה, הם הכוח פשוטו כמשמעו. כוח הביטחון. החדשות הטובות זה שיש שופטים מצוינים בישראל. אין מחלוקת על הדבר הזה שהשופטים רואים הכשרה מקצועית וכו'. אין ספק בדבר. כל טוב, אברהם, תודה רבה. תודה רבה. שלום וברכה.